בוא ניתן רגע לוורד. ורד? כן. דיברתם עד עכשיו על מה שיצא, אני רוצה לדבר על משהו שעוד לא נכנס לחוק. אני רוצה לדבר איתכם רגע על המציאות בשטח של יוצרי אנימציה בישראל. בכל שנה מסיימים מכל רחבי הארץ מאות בוגרות ובוגרים את מחלקות האנימציה בבצלאל, בשנקר, ב-IAC, באוניברסיטת תל אביב, בויצו, בספיר ועוד ועוד. הבוגרים האלה נכנסים לשוק העבודה עם כישרון, עם שליטה בטכנולוגיות הכי מתקדמות, AI דיברתם, גם זה, ועם רצון ליצור סיפור ישראלי ברמה בינלאומית. ובעיקר יש להם סבלנות, כי בשביל ליצור 24 פריימים לשנייה אחת של סיפור, סבלנות היא מצרך מחייב. עכשיו, אם הבוגרים האלה רוצים לעבוד בגיימינג או בפרסום, יש להם לאן ללכת. אבל אם החלום שלהם הוא ליצור סיפור טלוויזיוני לקהל בוגר, כאן מתחילה הבעיה. המילה אנימציה לא מופיעה בחוק התקשורת. ברגע שהאנימציה לא מוגדרת כחלק מהפקות המקור ומהסוגה העילית, היא לא נספרת. היא תלויה ברצון טוב, והיא נתפסת כמשהו שולי במקום כמדיום מרכזי. וזה לא הגיוני ולא הוגן. בעולם כבר רואים שהאנימציה היא מנוע צמיחה אדיר. היא חוצה גבולות של שפה ותרבות וגילאים. יש בה קסם שמצליח לחצות את הגבולות של מה שאנחנו מכירים ויודעים לדמיין. היא מורידה מגננות, מצליחה להגיע לכל הגילאים, לדבר בכל השפות ולהנגיש תרבויות. היא מייצרת הפקות עם מאות אנשי צוות מכמה יבשות. היא מאפשרת קופרודוקציות בינלאומיות והפצה רחבה לשווקים בחול. אבל אצלנו, כשמפיק זר שואל מפיק ישראלי, מה אתה מביא מהמדינה שלך? מה הוא יכול לענות? אם אין לו הכרה בחוק, אם אין מחויבות ברורה להשקעה באנימציה כהפקת מקור, אנחנו מגיעים לשולחן המשא ומתן מוחלשים. בטח בתקופה שאחרי 7 באוקטובר, כשעצם העובדה שאתה מישראל כבר מסבך אותך וסוגר לך את הדלת. אנחנו חייבים לבוא עם גב רגולטורי חזק, עם אמירה ברורה שהמדינה עומדת מאחורי התחום שלנו. האנימציה היא לא תחליף לעלילתי או לדוקומנטרי, היא לא באה על חשבון אף אחד מהם. לעניין החוק, היא לא התוכן, היא הצורה, היא המבע, היא שפה אחרת לספר סיפור. והצורה הזו מאפשרת דברים שאי אפשר לעשות אחרת. ולכן אנחנו מבקשים שבסעיף הפקות מקור בחוק התקשורת תהיה הכללה מפורשת של המילה אנימציה, וכשנגיע לזה חלק מהאחוזים של סוגה עילית, דוקו עלילתי, זה לא משנה, יהיו בחפיפה להפקות שמשלבות אנימציה. כי יוצרי אנימציה הם אולי סבלניים, אבל ברמה הלאומית של התחום כולו נגמר לנו הזמן. אנחנו בתקופה הכי קריטית שהמדינה תכיר בקיום שלנו. ואני רוצה להוסיף משהו אחרון. אנימציה היא לא נישה, היא העתיד. היא משלבת טכנולוגיות חדשות, וירטואליות, היברידיות, בינה מלאכותית, בצורה שמובילה את השפה האודיו-ויזואלית קדימה. כבר היום הדור הצעיר צורך תוכן מונפש באופן טבעי, בסדרות, בגיימינג, במדיה אינטראקטיבית, ברשתות. הגבולות בין טלוויזיה, קולנוע וטכנולוגיה מתשתשים. חוק תקשורת שרוצה להיות רלוונטי לעשור הבא, לא רק לשנות ה-90, חייב להביט קדימה. תודה. אולי משרד התקשורת איתנו.